אלי חוזרת לימי ילדותה, סתם. אלי מציירת, לא חוזרת לשום מקום. אלי לא כל כך מצאת. אלי לא כל כך יודעת לצייר, אבל לפחות היא מנסה. את יודעת לצייר? טוב, סליחה. טוב, אני יודעת שאלי יודעת לכתוב, אבל אני לא יודעת שהיא יודעת ל... טוב, אז האמת היא נכון. סליחה, אלי, אני מתנצלת. את היית בחוג ציור? וואו. טוב, בזאת. אני לא מצליחה להוציא צבעים. אני עושה חום, אדום, צהוב, כחול. זה הכל יוצא לי תחלת. אותו צבע, אז תקלי. לא, זה לא נדשים ממש. אני חושבת שזה בגלל שהמים הם בצבע הזה. יש שם משהו למעלה עם פסיעות, מה זה? זה, יש לה גם למטה. לא, אבל אלה הרי כן. אבל אני מצליחה למצוא משהו. אלי מציירת. זה פינת יצירה לילדים. אז אולי בגלל זה אני לא מצליחה. אבל נשארת ילדה בנשמתך, לא? גם.